ביום שבת הולך להיות ריטריט בנושא הדרך לאהבה. כולנו מחפשים אהבה, כולנו רוצים קשר משמעותי, ומשום מה זה לא קורה לנו. אז אנחנו נעבוד על כמה דברים מהותיים בתחום הזה. ראשון, זה אהבה עצמית. אהבה עצמית זה נושא מאוד חשוב. נכון. רוב האנשים מתנהגים לעצמם מאוד לא יפה. אז אנחנו נבדוק איך אפשר לעשות את הזוגיות שלנו קודם כל עם עצמנו הרבה יותר טובה. ומשם נראה קשרים עם אחרים. זה דבר ראשון. דבר שני שנטפל בו, זה מה הסיבות הפנימיות, הלא מודעות שלנו, שאנחנו בעצם עוצות ומעכבות אותנו להגיע לקשר משמעותי או לזוגיות. מה מעכב אותנו? למה את התמודה שלנו לא רוצה? אולי אנחנו מאבדים את עצמנו שם? אולי אנחנו, אין לנו חוויות טראומטיות שם? אז בואו נראה איזה הבטחות אנחנו נתת את התמודה שלנו, אחרי שנבין למה, שאנחנו נהיה בסדר, שילך איתנו בדרך הזאת. אז זה דבר שני. ודבר שלישי, מי אני? מאוד חשוב להבין מי אני. הרי אנשים באים אליי ואומרים, אני רוצה קשר, אני רוצה את זה. ואני שואל אותם, כמה אתה מביא את עצמך כשאתה בקשר? כמה אתה מביא אותך במפגשים? כמה אתה מראה את עצמך האמיתי ולא מסכה? אז אנחנו נבדוק מי עצמנו האמיתי, מה הדברים שאנחנו מסתירים, איך אנחנו יכולים יותר להביא את עצמנו במפגש עם האחר. ודבר אחרון, מיינדפולנס. למה מיינדפולנס? כי אנחנו רוצים להיות יותר קרובים לכאן ועכשיו. יותר לחוות את הרגע, גם כשאתה לבד, גם כשאתה עם האחר. אתה יושב פה, בפארק הזה, כיף, נעים, פרחים, ריחות, ציפורים, ואנשים מוטרדים מאלף דברים. אז כשנלמד להיות קרובים לרגע, גם עם הטבע, גם עם אנשים אחרים, גם עם אהובים, נהיה נוכחים יותר, נביא את הרגשות שלנו לידי ביטוי, נחווה יותר, וגם האחר ירגיש יותר. ואולי עוד דבר קטן שנעשה בסדנה, זה איך לדבר אחד עם האחר, איך לשתף, איך לשתף בדרך שמעצימה, איך לנהל את הדיאלוגים, אפילו את הריבים, בדרך מעצימה. אז זה הרבה חומר מעניין, יהיה כיף מ-10 בבוקר עד 3 אחרי הצהריים, יהיה לנו הפסקת צהריים מהממת, שבה נאכל מנות צמחוניות שאנחנו נביא כולנו מהבית, ויהיה ממש כיף בשמש על הגג, כולם מוזמנים, מחירה מוקדמת מסתיימת מחר, אז מי שרוצה את המחיר המוקדם, שיזדרז להירשם, בבקשה להודיע לי, כי מספר המקומות מוגבל, וכולנו ניפגש על הגג ביום שבת של 30 לשלישי, אז להתראות לכולם.